נשבע לך, אני לא יודע על מה אתה מדבר. תגיד, אתה מתעוז עליי, ניקולה? אתה בא לי בשקרים? זה בכל החדשות, זה בעיתונים. עוד מעט יוצאת כותרת ראשית בפנאי פלוס ואצבעוני, איך אתה לא יודע מזה? אין לי מושג, אבי, אתה מפתיע אותי. איך מצאו אותו? איך מצאו אותו? זה כי אתה ופאבל העצלנים. אמרתי לך שלא קברנו מספיק עמוק, אמרתי או לא אמרתי? אמרת, האמת אמרת. אמרתי. אין מה לעשות, באדמת חמרה, פחות מ2 מטר זה לא עובד. זה ידע גיאולוגי בסיסי שכל מי שקובר גופו צריך לדעת. זה הסחף, זה הקורוזיה, זה דוניה, אני יודע מה זה. עכשיו שמע טוב, אם באים לפה שוטרים, אתה יודע מה להגיד? בטח, בטח. אני אומר שאתה המאהב של אשתו, ושאתה רצחת אותו, ושאנחנו עזרנו לך לקבור אותו בכיף. וואלה, ניקולה, נהיית לי קומיקאי, אה? ההומור שלך יעבוד טוב מאוד בכלא באר שבע. האיש שלך הגיע. רגולי, מה המצב? ככה יש לי צרבת כבר כמה ימים. יש לכם אולי בננה? בננה? בטח יש בננה, יש לי באוטו, אתה רוצה נקפוץ שאני אביא לך? תגיד לי, מה אתה דפוק? מה נראה לך, קופיקו? מה זה פה שוק?